יש לי חלום, חלום שבו הקיוסק יכניס כסף לנעורים. יש לי חלום, שאם יתקנו משהו בקיבוץ הזה, יתקנו אותו כמו שצריך. יש לי חלום, שלא ישדרו כל שנה שמשפצים את הבריכה. יש לי חלום, שהבריכה לא תיסגר יומיים אחרי שנפתחה כי מישהו חרבן בה. יש לי חלום, שיפתחו מחדש את הברז בגן משחקים. יש לי חלום, שאני אגיע לדואר והוא יהיה פתוח. יש לי חלום, להבדיל בין שכונה א', ב' וג'. יש לי חלום, שאני אוכל אורז בחדה והוא לא ישבור לי את השיניים. יש לי חלום, שסוזן לא תחסה לבד בחצות. יש לי חלום, שהפרצה לבריכה תהיה נוחה לכניסה. יש לי חלום, שעלמו הג'וקים הנעורים. יש לי חלום, שערב נעורים באמת יהיה מצחיק השנה.